אמא שלנו, סבתא שלנו, איך חשבנו שתחיי לנצח? לנצח מלשון לנצח. כל חייך ניצח, התעלת, המשכת הלאה, על אף כל הקשיים. וגם במקצה הסיום. כל פעם קראו לנו, לניסן ולי, לבוא להיפרד ממך, ואת באורח מפליא התייצבת. מילה שלמדנו, התייצבות. יש בה משהו מרגיע. עשית לנו פרידה כהלכתה. לא פתאום, לא באופן מפתיע. לאט, לאט, כל ביקור עוד קצת. כל כך רצית עוד לנשום, לחיות. באחד מהאימיילים האחרונים ששלחה לנו למשפחה, איך קוראים לה? מגרמניה. קארין. היא כתבה שכשהיא הייתה שומעת טלפון, מסתכלת לקבר כאילו שהיא שומעת. הסתכלה, היא שמעה אותך, אז היא אמרה, היה לך קול מיוחד כזה, כמו יללת שועל, אותן או משהו כזה? חתול. כשאת שומעת אותי מהצד השני של הטלפון, או כשביקרנו אותך, זאת את כל כך שמחה ומביעה את עצמך כמו ילדה, ללא עכבות. הייתה בך תמימות מקסימה. אמא, אחד הדברים שלא הפתיעו אותי לגמרי, והצלחתי להתפעל, מהיכולת שלך לתעד ולשמור. מהמעט שקראתי בשבעה, למדתי להכיר אותך בתחומים שלא נתתי לך את הקרדיט לכך. היית אישה חדשנית ואמיצה, הובלת מהלכים, זה כתבתי אחר כך. טוב, לא חשוב, נזרק מים. חדשנית, אמיצה, הובלת מהלכים חינוכיים כמורה צעירה וקריאה. תמיד שייכתי את הדברים האלה לאבא, ופתאום עומדת בפניי אישה חזקה, אמיצה, מובילה. היית יוזמת, אהבת ללמוד ולשנות. כשהתחלת ללמד את כיתת אורן, מה שקראתי במכתבים שכתבת למורה שלך סגל, מסמינר הקיבוצים, כתבת למורה שהוצאת את הכיתה להרים, לקרנטנה, מה שקראנו. בעוד שאר הילדים היו מטיילים, אבל רק באזור הקיבוץ. ואני תמיד שייכתי את זה לאבא. כי גם הוא היה מורה והוציא את הכיתה שלו. אחר כך יזמת ויצרת משלוש הכיתות הראשונות, גם את זה כתבת למורה שלך, חברת ילדים, מה שלא היה עד אז. אחר כך אני זוכרת שבאחת הכיתות, בהמשך, הכנסת את הישיבה בקבוצות. ובאחד השבועות האחרונים לחייך, כששאלתי אותך קצת על היותך מורה, סיפרת לי שההורים היו אז נגדך. ורק אחרי תקופה הם ראו שהמהלך חיובי ותמכו בך מאוד. הם מאוד העריכו אותך. אמא, את הטיפול בעינתי תמיד מאוד הערכתי, ובמיוחד מאז היותי סבתא לנכדות. עכשיו קראתי איך טיפלת באורי לזובסקי, מי שמכיר, ילד מכיתה של דני, מכיתת אורן, שסבל משיתוק מוחין. כתבת את זה למורה שלך גם, לסגל. ותיארת כמה הוא זקוק לטיפול מיוחד. כבר אז היה ליבך פתוח למיוחד, לשונה, היית מסורה לו. טיפחת אותו והצלחת להוביל אותו לשיקום ועצמאות. האכפתיות שלך, היצירתיות והדחף לעזור היו בך תמיד, ובאו לידי ביטוי גם בשיקום ובליווי הבלתי מתפשר שלך עם עינתי. אמא, אהבת שבאים לבקר אותך כל אחד לחוד, ובכך הזדמן לנו ולך לפתח קשרים יותר אינטימיים. אף פעם לא חשבתי על זה בדרך כזאת. והמסר שאני מנסה לשמור עכשיו בליבי ולפתח בפועל זה משפט שאמרת לכל אחד לחוד, תשמרו על קשר. לי לניסן, ניסן לי, לאחיינים. גם לנו היא אמרה את זה. כן. אני מרגישה שזאת הצוואה שלך אלינו. איזה כיף שהיית לי. אוהבת אותך. אני לא כתבתי, אבל אני פשוט בזמן האחרון לקחתי ככה, התחלתי כבר לקחת דברים, חומרים כתובים. היא כתבה. כתבה וכתבה וכתבה. מה? התחלתי לקחת חומרים. חומרים, כן. עכשיו, אני מודה שאני לא לגמרי סגור על מה דחף אותה לכתוב כל כך הרבה. כי אסנת אומרת שהיא כתבה כי זה היה דרך שלה לדבר עם עצמה, משהו כזה, נכון? אבל בן אדם שמדבר עם עצמו לא חוזר למה שהוא כתב בעבר ומתחיל להעיר עוד ולשנות ולתקן ולהגיד אז חשבתי ככה. ואני גם מכיר את הצד שבו היא נורא רצתה שהדברים האלה משהו יעשה בהם.
עכשיו, למה הבאתי פה איזושהי חוברת, קלסר כזה, שבו השיטה שלה לכתוב הייתה גם כן מעניינת. היא יכלה לערבב כל מיני דברים. יש פה לשונית של תזונה, של ספרים, זאת אומרת דעותיה על ספרים, מאוד חשוב, על מסעדות, מילים שונות שהיא רוצה לדעת מה פירושן, אז היא רשמה לעצמה את הפירושים. כמובן הוצאות של גז, קירור, חשמל ואלקטרוניקה וזיכרונות. אבל ככה מתוך האוסף האקלקטי הזה, סליחה על הביטוי, אני ככה עליתי על איזה דף שאני חושב מבטא את זה בצורה הכי יפה. היא כתבה פה, אגב זה בקטע שאין לו שם אני חושב, טיפים, כל מיני דברים, יש פה תזונה, טיפים, יש פה איזה מין דף אחד שהוא כאילו יומן, יומן שאני חושב שהיא כתבה את זה מזיכרון, אז זה הולך ככה. 1978, קמפ דיוויד, קרטר בגין מספרת על חתימת הסכם השלום עם מצרים. 2000, ברק, ערפאת וקלינטון, פתאום קפצה ל-2000. 1982, ישראל נכנסת ללבנון, זה חשוב כי ירון היה בצבא. 1991, מלחמת המפרץ. 1987, אינתיפאדה. 1993, דין וחשבון ומלחמת שלום הגליל והסכם אוסלו. 1995 רצח רבין, 2003 מלחמת עיראק, 2001 הרס מגדלי התאומים ו-1984 קיבלתי הרפס בעין. העירוב של הכללים האישי אצלה היה, אני חושב כמו כל הדור הזה, היה מאוד מאוד חזק. תקריא לנו איזה קטע פיקנטי. לא, אני חושב שזה לבד. יש פה, היא כותבת קצת על ההרפז אם את רוצה נורא, אבל... זה משהו טוב אחד. זה בעין. אז יש פה, אם רוצים, אני הבאתי עוד איתי גם... אחר כך אולי בבית. איזשהו ספרון שהיא כתבה בו כל מיני ציטוטים שהיא שמעה או קראה או מתוך כל מיני דברים. היה לה חשוב לשמור אותם. למה? מה היא תעשה עם זה? לא ברור. בשבילנו, היא הייתה כזאת שמתעדת היסטוריה וכל זה. היסטוריה אישית עם היסטוריה... כללית, הכל. תמיד בגלל זה כל האוספים של הדברים. הסיבה עוד חידה בעיניי. הסיבה חידה? הסיבה לזה, לתיעוד. פליטה. היא רצתה שיתעדו אותה. אני בטוח בזה. טוב שיש לנו אותך. אני אקריא משהו קטן שכתבתי, למרות אחרי שכתבתי את זה הרגשתי אולי קצת טיפשי, אנחנו לא יודעים אם היא שומעת, לא שומעת, אבל בכל זאת. המכשיר חזר מתיקון, אבל היא שוכחת, אפשר להגיד לך. אבל נמצא את הבטריה. רגע, זרקתי את המכשיר לפני. לסבתא שלי, הקווים מטשטשים עם פער הדורות. היית לי סבתא, אמא, מחנכת, ועוד קצרה היריעה מלהכיל. גם מסביבנו פה בקיבוץ, לא פעם ולא פעמיים, אמרו לי, את מחפשת את אמא שלך? הרגע היא הייתה פה. ליום הולדת ה-90 שאלו אותך, מי הבכור בנכדייך? ואת בטבעיות אמרת יוני. וכשסיפרתי את זה בחצי חיוך, נזכרת שזה אני וזה רק כדי להמחיש איך גידלת אותי כילדתך. הזיכרון עוד צרוב וחזק לי ממך מהחצי שנה האחרונה והמאוד אינטנסיבית בבית הסיעודי. כשראיתי אותך בסבלך ובחוסר האונים, קצרה ידי מלעזור גם בשל המגבלה הפיזית שלי וגם הכאבים שעטפו את שגרת יומך. עדיין אני לא מעכלת את היעלמותך מחיי. כשרואה כתבות או אירועים מסוימים חושבת מה היית אומרת ונזכרת איך עניינת אותי והבאת לי כתבה מעיתון או הקשבנו לכתבה בטלוויזיה או תרגמת מכתב שהגיע ממחוזות רחוקים. אני רוצה להודות לך שהובלת אותי לחיים עצמאיים בחשיבה השיקומית והיצירתית שלך.
על החינוך גם אם לפעמים זה עבר בדרך חתחתים, על שהיית פה בשבילי. וכשלא מזמן נזקתי אותך באמצע הלילה עם כאבי בטן, והגעת למרות הקושי שלך, מכוונת מטרה, נרתמת למשימה הלא פשוטה לטפל, לעזור, בלי אף תלונה, אף טרוניה. סבתא שלי, אישה מיוחדת ומאוד פיקחית היית, מתגעגעת, בבקשה תחזרי. כולנו רוצים. אם לא נשאר אף אחד. יש פה ברכה שכתבנו למרגוט ליום הולדת 85, ונראית לנו די מייצגת, כאילו, אני לא בקיא בהיסטוריה, הכרתי רק את דמות. לא כל בת 85 יודעת ליהנות ממה שיש, וגם לא כל כך נפוץ שהיקה הוא לגמרי לא פוץ, ושלא כמו אותו דור אפילו יש חוש הומור. אורדנוג מוס זין, זה ברור לכולם, אך בפנים פועם לב פולני חם, לב שמפיץ כיף ושמחה, לב שהוא ציר לכל המשפחה. ואנחנו שבאים משולי המדבר לאירוע הכל כך מדובר, רוצים לאחל לך בכל הכנות המשך של חיים מלאי סקרנות, כי זה המתכון ברור ונהיר, איך להישאר לנצח צעיר. כמו שאמרו, הנצח הוא לא נצח, אבל עד כמה שניתן. לא חייבים לקרוא ולא חייבים לדבר דברי חוכמה, סתם אם יש למישהו משהו נזכר, איזה... אימרי רוצה להגיד מה את זוכרת מסבתא, שאת מתגעגעת אליה? לא עכשיו. דווקא קטע בסבתא בבית קברות, פעם יצא לנו ביחד כזה להגיע פה, נקוד את הקטע של אמא וזה, אולי סבתא כבר מדדה פה, אני לא יודע. והיה פה מאחורה, ואז היינו הולכים ועושים קצת מעבר היסטוריה ומשקיעים קצת וזה. היה שם אחורה, הוריד אותו, עכשיו עשיתי סיבוב לראות, היה שם איזה קקטוס, היה לו מין פרי כזה עגול, שהוא היה מלא קוצים קטנים, אבל היה לו ככה, חבר'ה כאלה מסביב מלא. ופתאום יראו לי, אתה יכול לעשור לי? ובאתי, והיה לאחד כזה על הרגל פה, בתוך הסנדל, ישב לה פה אחד, כאילו נגע בזה או משהו מצינור. לא העזתי לגעת, אני הייתי יחף כמובן, לא העזתי לגעת בזה, זה היה נראה זוועה. בסוף באיזה שני מקלות, כאילו, העפתי את זה, נחת לי על הרגל. אני שקלתי לשבת פה, לא לצאת מבית קברות יותר בחיים. לא העזתי עוד פעם לעשות את זה, כאילו עכשיו להצביע גם. אבל עכשיו אין לך כלום. הוא כבר לא פה, אז היא יכולה לשלוף את זה. איזה זיכרון, יכול להיות שלאמא היה. זה כמו... על יד הקבר היו כל מיני קקטוסים, לא? כן, אבל כאלה פשוטים, לא? זה משהו, לא ראיתי אף אחד, לא ראיתי את זה. זה נראה אני בזרה. אז איך עשית את זה? אז איך הוצאת את זה? משאיר את זה לדמיון של הקורא, אחרי ששלפתי לה את זה מהזה, ואמרתי, יא, בעיה. עכשיו לעצמך, זה... שלפה לא. זה היה אסון. זה הצמחים היחידים שיכולים לשרוד פה באמת כבר. פה, כי תבואי לנגב. כן. טוב, גם לא יורד גשם בקיץ. אחרי ששתנו. עוד מישהו שיש לו איזה זיכרון. אני הייתי מדבר הרבה עם סבתא על גרמניה ועל שוודיה, כל התקופה ההיא, גם יאיר אני חושב. ואני זוכר שהפתיע אותי פעם אחת, שאלתי אותה איך התחילה כאילו מלחמת העולם השנייה, והיטלר עלה, והיא הייתה בברלין. ואיך היא הרגישה את האנטישמיות, אז היא סיפרה לי, אבל אחד הדברים שהכי הפתיעו אותי זה... שאלתי אותה איך ברחוב כאילו התייחסו אלייך, הייתה אלימות, אז היא אומרת שהיו צועקים לה שמות גנאי ברחוב, אבל לא יהודייה. אתם יודעים מה היו צועקים לה? לא, יפונז, יפנית, כי היה לה עיניים אסיאתיות, ובזמנו הם כנראה עוד לא היו חברים של היפנים במלחמה. יפנית או סינית? היא אמרה יפונז. כן? אולי אני לא זוכר. היא סיפרה שהיא לא הרגישה כמעט כלום מהאנטישמיות. מהאנטי-יפני. אבל אני חושב שזה יותר מהזיכרון, כן, האופטימיות. משופץ. הבלתי... כן,
אגב, יש פה ציטוטים על אופטימיות כמובן, אבל עד שנמצא... יש ראיון איתה שקוראים לו הזמנה לאופטימיות. באמת? כן, זה נמצא אצלי בבית. מי ראיין אותה ואיפה זה? למשק משהו. באלון? נקרא הזמנה לאופטימיות. ואנחנו אולי נמצא משהו שמתאים. את רוצה? אליה רוצה. רגע, את רוצה? אז חכי אחרי אליה, כי אליה באה הנה בשביל. אליה חמודה, תורך. אז את לא חייבת, בסדר. סבתא עושה לך פשקו, זה פדיחה. לפני שנה, שבאנו לבקר את סבתא, תדברי את לבד, את לא מתביישת. נסענו בצפון, היינו בצפון ואימא רצתה לבקר את סבתא, ובדרך עברנו כלבו, וקנינו מין תפוצות כזה, קנינו כיבוד. והבאנו לסבתא, וסבתא מאוד מאוד אהבה. אז השארנו. מאוד מאוד התאהבה. שאלה איפה קנינו את זה. את זה את זוכרת. וגם אמרי שאלה אותה מה קרה לה ברגל, והיא סיפרה לה את כל הסיפור. זה סיפור שאני שמעתי רק חודש, איתך הייתי, חודש לפני שהיא מתה. אני זוכרת. סיפרה לנו עם הרגל ש... את זוכרת? נכון, מישהו. היינו בסיעודית והיא סיפרה... מה, הייתה בוהן? פעם ראשונה שידעתי את מלוא הסיפור, למה היא עשתה את זה, ואיך המכונה עבדה, ושאבא שלה הרגיש אשם, כי הוא לחץ שם על הכפתור. והיא אמרה שהיא פשוט רצתה שהרגל תערלב את, אתם יודעים. כולם יודעים דברים, רק אני לא... אפילו אני ידעתי את זה. לא ברמה הטכנית שהיא שמה סיפרה לי בדיוק מה היא עשתה ולמה היא רצתה לשים את הרגל. החלום של הבלרינה. לא, אמרו שהיא לא תצליח, מה, היא ללכת? תמיד רצתה שיהיה לה יורשת. מי הייתה אמורה להיות היורדת? אף אחד. לא יצאה. אמרי שואלת אם סבתא מרים הייתה ציירת. היא צעירה. מאוד לא כישרונית. בבית שלה? לא, היא מציירת בזה, אבל היא כאילו הייתה... מוכרת. הייתה מפורסמת? לא. אצלנו כן. היא צעירה למגירה. אבל היא תמיד אמרה שאח שלה היה יותר כישרוני. כן, כן. זה זיכרון שלך. אליה כן רוצה לספר. היינו במסעדה עם סבתא מרים, והיינו שם בקבוק לבן וענקי. זה היה באחד מימי ההולדת בדג על הדן. לא, יש את זה באייפון. הנה, עוד את רואה זה על האייפון. אתה יודע, ניסן, אני חושב שהיא רשמה את הדברים האלה על מלחמת לבנון וזה, כי היא אמרה... היא תמיד רוצה לדעת שהיא בשליטה על המידע, אתה מבין מה אני מתכוון? כי אני זוכר שפעם הבאתי לה, יאיר שלח לה מחול DVD על ברלין המזרחית, שמישהי שם נכנסת לקומה ומתעוררת כבר כן, כן. ואמרתי לה את זה, כן, ואמרתי לה את זה לוידאו והבאתי לה, והיא רצתה לקנות DVD, ואז זה לא היה כל כך זול. ושאלתי אותה, למה את צריכה DVD? אמרה לי, אני רוצה, אמרתי, כל סרט שיש ב-DVD יש גם, אפשר לקחת מהספרייה גם בקסטה. אומרת לי, אני רוצה... יש לי כישרון טכני. לא, אני רוצה להבין מה זה הטכנולוגיה הזאת. היא רצתה לקנות את זה כדי להיות מעודכנת. בגלל זה יש לה פייסבוק. מה שאבא אמר עכשיו על העניין של הכישרון הטכני, אני לא יודע אם זה סיפור שהם מכירים פה, היא הייתה בטוחה שיש לה כישרון טכני. אחרי שהיא קנתה DVD, או מה זה היה? זה היה וידאו? לא, היא החליפה פעם נורה לבד. אנחנו היינו בטוחים שיש לה, אל תהרוס, אדמי. אז אתה פשוט לי צעיר לקח מדי. באזור השעה ללמד אותה איך לעשות את באיזה הריקורד, גיל היא הייתה בדיוק? ואחרי זה גם את הפליי ביחד, ושבוע, לא זוכר כמה ימים אחרי זה, היא שאלה אותי כבר עוד פעם. זה לא בגלל גם כל פעם שיוני היה פה, אז זה כל פעם... אני אספר לך על יוני לימד אותי את זה לפני הכושר שבוע. אבל כל פעם צריך ללכת. הכישרון הטכני, כילדה, היא הייתה זאת שמחליפה מנעולים, מחליפה מנורות ופותחת את הביוב של איך קוראים לזה של הברג אדמי, הכל באופן יחסי. הכל יחסי, כן. כן, היא הכל עשתה, אבא לא עשה כלום. ואז אפרופו, הוא לא היה, הוא היה עוד, כי אני הייתי ילדה קטנה. ואז אני נוסעת, זה היה צריף אחר, ואז אני נוסעת עם אבא לברלין,
הוא פוגש אותי בהולנד, אני נוחתת, אפרופו חוש טכני, ואיכשהו מגיע מדנמרק במכונית לברלין, הוא הביא טרמפ את שושנה מרקוס, מי שמכיר, לאחד המקומות בהולנד, והם עלו שם על איזה משהו, לא יודעת, הלך האקזוס, אבל לא משנה. אנחנו יוצאים מהולנד, מהשדה תעופה, פאנצ'ר, אין לנו יכולת לפתור. משהו שם לא עובד במכונית, לא פאנצ'ר של גלגל. אבא פותח את המנוע, כמו גדול, מסתכל, ושם זה נגמר. הייתי בטוחה, עכשיו מאז אני גם עושה את זה, אבל הייתי בטוחה שהוא ידע מה לעשות, כי יש לי איזה איש עם יד... בקיצור, לא יודע מה לעשות. פשוט, הוא לא התעניין בזה בכלל, זה לא עניין אותו, זה לא היה חלק ממנו. אז זה הצד האחר, פשוט, אם חיים על יד אבא צריך לפתח את החוש הטכני. היא דרך אגב, הלכה ללמוד בשנקר, אפרופו הדס היא כן הלכה אחרי. הלכה ללמוד בשנקר גם בגיל 60 או משהו, 70, לתקן מכונות תפירה. ללמוד לתקן מכונות תפירה. גם היה לה רישיון על טוסטוס. על הרישיון על טוסטוס. לא היה לה הקדימה היה רישיון. על וספה. לא היה לה שום רישיון. לא היה? לא היה לה שום רישיון. אני יודע, מה, אני רוצה לברר. היא הייתה בברלין ברישיון. רציתי לספר משהו לקראת רישיון נהיגה לא היה לה. שהיה לה רישיון על וספה, לא היה לה שום רישיון. לא, ספור לקראת הסוף שלה. ספר לקראת הסוף שלה, לא שלנו. ללמוד כדי לנסוע לקריית שמונה. לקראת הסוף שלה. שם הם רכבו על אופנוע של מישהו בכל אופן, אחרי הלין, כשחזרתי מהלין, היא אמרה שהיא רוצה לעשות רישיון נהיגה בשביל לקחת אותי לכל המקומות. אני אמרתי לה, אם היא עושה רישיון נהיגה, אני לא נוסעת איתה, ואז כל הסיפור של הרישיון נהיגה. ירדה מוטיבציה. נטע עשתה בגיל מאוד מבוגר. בכמה היא נהגה? 50, לא? לא נהגה, פשוט הפלנו את הנקודות השחורות תמיד עליה, זה היה מאוד נוח. כל המשפחה. מה? על מה את מדברת? יוני, לא ידעת? לא. באמת? היית יכול לחסוך נהיגה מונעת? לא, אבא שלי לקח את כל הנקודות, הוא עשה את זה. נוסע מהר. אז היא שאלה אותי מה אני עושה בחיים. אז סיפרתי לה קצת, ואחד הדברים שסיפרתי לה זה שאני לומדת ליווי רוחני לקראת סוף החיים. אז היא אמרה, זה נשמע מעניין, אני יום אחד תזמין לי כזה, יום אחד. זה היה בערך חודש לפני... איזה חודש? פחות. 3 שבועות, משהו. זה היה חזק. לא היה לה שום תוכניות ללכת. אפילו עד הרגע האחרון. אם כן, אז לא נספר עלינו, איך אהבתי את הקטע שאתה בא, יושב איתה בביקורים עכשיו בסוף, שמה עליך את היד כזה ככה, ככה משאירה את היד כל הביקור, והיא שואלת אותך מה איתך. אתה מספר לה, מספר, וסבתא מה איתך? לא דיברנו עלייך, היא לפני ניתוח, אחרי ניתוח, כל הצרות, כל הבלגן הזה. הכל בסדר, שוב שואלת, מה איתך? אז בוא נתחיל לספר לי מחדש. כדי שאתה לא תחשוב ללכת בכלל לאנשהו. כן, כי לא סיפרת שום דבר. סתם מרוקאית. שרוצים ללכת, אז היא אומרת כבר, זה רק בשנה, שנתיים האחרונות. לא, מה שאפיין את אמא בטלפונים זה ככה. בערך שעה שיחה, ואז אני אומרת, טוב, אמא, ביי. ואז אני אומרת, אבל מה שלום יאיר? ואחר כך מה שלום יוני? ויש לי 4 ילדים, ואני אומרת לה, אמא, תלכי תתקשרי אליהם. ומעבר לזה, היא הייתה איתך ועם יובל ועם יאיר. יובל? לא, יובל נעלם לי. והיא הייתה שיחות נפש או על היסטוריה, לא יודעת. הייתי מדבר איתה שעות, אבל זה לא היה תרומה למין האנושי, פשוט היה לי מעניין לדבר איתה, באמת. כן, זה כמו שיאיר כתב, שהיא הייתה לו חברה. לא, היא דיברה, היא לא הסתכלה על דברים בפן האישי. היא לא הייתה אמוציונלית, גם אם היא דיברה על גרמניה, אז היא תיארה את המצב, היא לא תיארה. גם אני זוכר, היא לא זכרה את זה לקראת הניתוח הרגל השני שלה, דיברתי איתה על הראשון, אני זוכר שהיא סיפרה לי איך היה בניתוח, ושאלתי אותה, איך ההרדמה, הייתה הרדמה מלאה? היא אומרת, לא, הייתה הרדמה, נשארתי ערה. הייתי ערה בניתוח,
הרדימו לי רק את האזור. אמרתי לה, זה בטח נורא, איך כאילו מנתחים אותך שם, פותחים את כל הרגל. היא אומרת לי, לא. הדבר היחיד שהפריע לי זה שלא שמו ראי, שאני אראה על מה הם מדברים. וכזאת הייתה עניינית, לא... אז מה אם זה הרגל שלה? אבל זה משהו קורה שם, צריך להתעניין בו, אז היא רצתה להבין מה קורה. וגם זה שהיא עוד רגע חוזרת הביתה. עוד שנייה, כן. שבוע לפני. גם ליובל, היא לא הסכימה לתת לה את הכיסאות, כי אמרה שהיא תחזור. נכון, היא תמיד דיברה על זה שהיא חוזרת אבל הביתה. את הספרים היא רצתה שניקח ביד חמה, כן. את הספרים כבר כשהיינו חודש לפני, כבר אמרה... עוד לפני, היא תמיד רצתה להשיל ספרים. לא, לתת, זהו, אמרה, אין לי מה... לשחרר את הספרייה. אבל אני לא יודע אם זה בגלל שהיא חשבה שהיא לא תחזור הביתה. לא, היא כל הזמן חשבה שתחזור. היא כבר לא קראה. ברגע שהעברתי אותה לבית הסעודי, היא הפסיקה לקרוא, הבאתי לה ספרים שהיו לה על יד המיטה. והיא לא רצתה אותם, אז הבאתי לה אחד שיהיה לה אם תרצה. גם עיתונים נאספו לה, ניסן ראה את זה בטח כל שבוע שבאנו. נאספו, סגורים. עד שהפסקתי את המנוי. זה טוב, אני שרפתי 17 ספרים בגרמנית מתל אביב לבורהאן. ספרים, קרטונים. אני חושב שהם עוד שם בעליית גג. אפרופו חוש טכני, עם הקלנועית היא נסעה ונהגה, לפני שהיא פגעה בעינתי, רוורס בחושך, בלי בעי. כמה פעמים היא פגעה? יודעת איזה פזצת כשהייתה עולה לקלנועית. ברגל, נכנסה בי אחרי הניתוח. רוורס עם שתי עגלות היא עשתה. זה חוש טכני? לא, אבל כשהייתה לידי בלי עינתי... חוש טכני, אבל לא חוש נהיגה, זה שני דברים שונים. לא, עצם זה שהיא נהגה הלוך ושוב בחושך עם פנסים. כן, אנחנו נלך נעשה ארוחת ערב. אמא להתראות. כן, יאללה. לא, היא אומרת עכשיו, כבר אתם הולכים? רגע, אולי נעמוד איזה רגע בשקט. יודעת, מה עם הציפים? זה חלק היום, חלק מחר. אבל אלה, כאילו, לכל